טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, התוכנית שלנו כאן מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. ערב טוב, הרב דרור אריה. ערב טוב, בועז. ערב טוב, עורך דין יוסי פוקס. טוב. ולהבדיל, להבדיל, להבדיל, אלף אלפי הבדלות, ערב טוב גם לזוג הנוכלים. לא אפשר ליאיר לפיד להיות ראש ממשלה גם לא ברוטציה, ואתה צריך להתחייב שאתה לא תקים ממשלה על קולותיו של מנסור אבאס מהתנועה האסלאמית. אני אחתום, אני אשאיר פה את המסמך לחתימה שלך. גם אתם מסכים להיות חלק אנחנו מזה? אנחנו לא משקרים. לא, לא, אנחנו לא משקרים. אתה, צפידים לפעמים עושים, זה ברור, אבל אנחנו לא משתדלים לא לשקר, לא. זה משהו שאתם מצליחים להחזיק כן, פה בעולם הזה? כן, כן, משתדלים בהחלט, כן. זה החבורה הזאת, אתם מכירים אותם, את ה... הם קטנים, הם כלום, אבל מה לעשות, שולטים? זה מה יש. אני רוצה רגע להסביר לכם באמת מה קורה כאן במדינה. הנה עוד נקודה שלא שמעתם עליה בשום מקום אחר, בשום אולפן אחר, בשום כלי תקשורת אחר, לא ידברו עליה. גם יש, אתם יודעים, את כלי התקשורת של הציונות הדתית, אבל גם להם יש אינטרסים, אז לא ידברו. אז בואו תשמעו את הקטע הזה, אני רוצה לספר לכם משהו ככה קטן. מה שעומד עכשיו על הפרק, וכבר בזמן הקרוב, זה אישור מתווה הכותל, הסיפור של הרפורמים. אתם לא יודעים כי לא מספרים לכם, אבל זה כבר מתבצע מאחורי הקלעים. מה שנתניהו עשה, אבל לא המשיך, לא אישר אותו בסופו של דבר, ובג"ץ מעורב בכל הסיפור, אתם מכירים? הסיפור הזה עובד. עכשיו, בואו תראו איך זה עובד. אתם מכירים את סיפור המוחזקים בגרון. הרי מנדלבליט בעצמו סיפר על עצמו איך מחזיקים אותו בגרון. זה לא אנחנו המצאנו את המושג. עכשיו, שימו לב מה קרה בימים האחרונים. פתאום יוצאת לכתבה, על משהו שידוע מזמן, אבל פתאום יוצאת לכתבה על רב הכותל. על רב הכותל. מה הכתבה? וואו, גילו שאפילו אין לו הכשרה לתפקיד, לרב. והוא אולי לא יכול להיות רב הכותל, נכון? עכשיו, מה הרעיון של הדבר הזה, בזמן שמאחורי הקלעים עובדים על מתווה הכותל? עשו פשוט לרב הכותל, הרב אייל קרים, זוכרים? צהל? הרב הראשי הצבאי, זוכרים? מה עשו לו? שהוא רק פתח את הפה, אופ, שימוע, אופ, אתה לא מתאים, אופ זה, אתה רוצה את התפקיד? תתיישר, לצערנו, הוא התיישר. יש רב בתפקיד, אבל אין תפקיד, אין רב, וחגיגה בצבא, זה מה שקורה. אותו דבר עבד שם, עושים לרב הכותל, שלא תעז לדבר פה, לא נשות הכותל, ולא על מתווה הכותל, כי אחרת אין משכורת, אין תפקיד. ככה זה עובד. זה עבד פעם, אצל בנט זה עובד עוד יותר טוב. עכשיו גם תבינו שהולכים גם לאשר את מתווה הכותל. אם אתם רוצים את המשמעויות, עוד מעט אתם גם תשמעו. אבל מה שעושים לרב הכותל, סלחו לי הפחדן, כי הוא צריך לקום ולהגיד, אני הולך לטפל ואתם לא תעשו פה שום דבר, אני שומר על מקומות הקדושים. ומה שעושים, עשו לרב הצבאי הראשי, סלחו לי פחדן. אני לא אוהב לדבר על רבנים, אתם מכירים אותי, אני לא אוהב. אבל לפעמים, לפעמים צריך קצת, לא אומץ, רבני ישראל, לא צריך אומץ. ירא שמיים. זה התפקיד שלכם, לא תפקיד שלי. זה התפקיד שלכם לשמור. אתם נבחרי הציבור, אתם אלה שצריכים לשמור על הדברים האלה. אתם מייצגים את ההלכה, את הדת. ממי אתם חוששים? מהרמטכ"ל או יראים את הקדוש ברוך הוא? ממי? מנשות הכותל ומאלה שמאיימים לכם על המשכורת? או שאתם מסתכלים כלפי שמיה, כלפי הקדוש ברוך הוא? אני שואל אתכם, הרבנים, מה קרה? מה הפחד? ממי אתם חוששים? יראת שמיים, לא יותר. מה ביקשו מכם? זה הסיפור. אתה יודע, אני חושב על רב הכותל הקודם, הרב מאיר יהודה גץ, הרב גץ המפורסם. הצדיק, המקובל. הצדיק המקובל. כשהגישו לפתחו כל מיני מתווים כאלה וניסו ללחוץ אותו, הוא פשוט אמר, אני מתפטר. הוא עמד כארי, הוא שחל שני בנים, אחד במלחמת ששת הימים ואחד בפיגוע דריסה באזור השומרון, והוא עמד כחומה. הוא היה גיבור ישראל, לוחם, אבל כשבאו לגעת בכותל, אז הוא פשוט שם את המפתחות ואף אחד לא הצליח לגעת בכותל. אבל מה שאתה אומר זה בעצם אנחנו רואים התופעה הזאת
של שקרים לבנים, מה שנקרא. מנהלים את המדינה בשקרים לבנים. אנחנו עכשיו נכנסים לפרשת נוח, ותמלא הארץ חמאס. אומרים רבותינו, הם היו עושים הכל על פי החוק. גונבים, אבל לפי החוק. פחות פרוטה, פחות מפרוטה, פחות מפרוטה. אי אפשר לתבוע אותך. ממשלה שמתנהלת בדרך של לעשוק את עם ישראל, כביכול בצורה משפטית, בצורה אלגנטית, פושעים בצווארון לבן שהשתלטו על ה... על מוקדי הכוח של המדינה, הדיפ סטייט חוגג, והוא בעצם מנסה לעשות את ההפיכה הזאת של לקחת את מדינת ישראל, שהיא מדינה יהודית ודמוקרטית, ולהפוך אותה למדינת כל אזרחיה. כל מי שנלחם בקודשי ישראל, הוא מורם על נס, והוא מוגן מבחינה משפטית. כל מי שאומר שהוא רוצה מדינה יהודית, הוא מוכה וזורקים אותו, ועושים נגדו צייד, ובאמת זה מבחן לרבני ישראל. רבני ישראל צריכים לעמוד כחומה בצורה. אתם, אנחנו, נטבע... צריכים להיות רבני ישראל. צריכים להיות רבנים. זהו, לא... יש לנו תביעה להיות רבנים. לא פוליטיקאים, ולא מעצבי דעת קהל, ולא עסוקים ביחד. ולא מה יש בתלוש משכורת. ממש לא. התלוש המשכורת האמיתי הוא למעלה. יש לנו תפקיד אחד, להיות ממשיכי המסורת שקיבלנו. יש לנו את מרוץ הלפיד, יהודה המכבי, אברהם אבינו, כל גדולי ישראל, משה רבנו, אנחנו צריכים להמשיך. הם בנו, הם חלמו על הכותל, בשביל שאנחנו נחלק אותו, בשביל שאנחנו נהפוך אותו להיות רפורמי, בשביל שאנחנו נמכור אותו בשביל נזיד עדשים. אגב, נעשתה השוואה מעניינת, אני חושב שהיא מוצדקת, או חילוק בין איך, או מה מעמדו של בנימין נתניהו כראש ממשלה, לבין נפתלי בנט. מעבר לכל הניסיון וכל הדברים הידועים, למעשה, המחנה העצום של הרוב בעצם בעם שמיוצג על ידי בנימין נתניהו זה מי, אלה שרואים את עצמם קודם יהודים ואחר כך ישראלים. וראש ממשלה הנוכחי והממשלה הזאת בכלל זה ההפך. וזה המחנה המשותף של הקואליציה הזאת. זה משהו, קודם כל הם כולם ישראלים ואחר כך יש... ממשלת כל ערביה. אני אומר מעבר לסיפור עם רעם. הם קודם כל ישראלים והם שמו בצד כל דבר שקשור לזיקה יהודית או יהדות בכלל, זה חילוק מאוד נכון. כן, זה הסיפור הזה. תשמע, מתן כהנה. כן. לא מתחבר לשם שלו עם מה שהוא עושה. כהנה טעה. כהנה השחית. ויש את מתווה הכשרות שעכשיו עומד על הפרק, שהוא לא בעצם מתווה הכשרות, זה מתווה פירוק הרבנות הראשית. הוא כבר עובר לדבר על הגיור, מתווה הגיור, והוא בעצם עושה דברו של ליברמן. בעצם זה לא, כמו שאמרנו, הם מוחזקים בגרון, כמו שרב הכותל מוחזק בגרון. מי שאמור להגן על הדת, שר הדתות, הוא מפרק את הדת מבפנים. אני רק חייב לחלוק על הדבר הזה, הוא לא בן ערובה של ליברמן, והוא לא סופר גם את ליברמן, אני חושב אבל... זאת תפיסתו. רגע, אני חושב אבל שפה, שנייה, פה מתן כהנה, שאני מכיר אותו אישית גם באדם ערכי מאוד, הוא משוכנע שמה שהוא עושה עכשיו ברפורמה הזאת טובה למדינת ישראל, הוא לא יודע שמבחינה אמיתית, הוא הופך להיות אידיוט שימושי של מחנה השמאל, מחנה השמאל ואלה שרוצים להרוס את זה. אני לא אוכל את זה, אני אגיד לך גם למה, אני אגיד לך למה אני לא אוכל את זה, כי הוא ישב בדיוק במקום שלך, והוא אמר לי כאן בשידור, שאני ארקוד בלהקת בת שבע אם הוא יישב עם ארץ. כשאני ארקוד, אני רקדן, בלט, בלהקה... לא, אתה חוזר להבטחת בחירות, כן, אני חוזר, כי... לא, כי אדם ערכי לא משקר. לא, אתה מכיר פוליטיקאי שלא שיקר, בועז? כן. יש שקר ויש שקר. אין בעיה. זה שקר, לא, רגע, רגע. אני רק אומר, זו השקפת עולם. רגע, יוסי, יש שקר שהוא, אני אביא תוכנית סינגפור, בלי תוכנית סינגפור, זה שקר פוליטי. בסדר? ואנחנו יודעים שזה שקר פוליטי, הוא אפילו לא יודע מה זה תוכנית סינגפור. בסדר? יש שקר שהוא ערכי, על תפיסת העולם. לשבת עם תומכי טרור זה לא שקר, זה נוכלות, זה לצחוק להורים השכולים בפרצוף, זה לצחוק לך, לילדים שלנו שמשרתים בצבא בפרצוף, זה לצחוק, מה שהם עושים עם הדת, זה לצחוק, לירוק לרבני ישראל בפרצוף, לירוק להלכה, לירוק לספר התורה, לא מילים קשות פה שאני אומר, לא רוצה להמשיך, זה הסיפור, זה נוכלות, הם רמאים, הם נוכלים, הם שונאי, אתה יודע מה? הם שונאי ישראל, כי הכיסא יותר חשוב לו, אתה לא מקבל. מי שיושב עם תומכי טרור, תומך בטרור. רגע, אתה יודע את עמדתי בעניין, ואני חושב שחטא כל מי ששותף לממשלה הזאת נקודה. יחד עם זאת, תדעו לכם, צריך גם לדעת, כשברגע שאתה מגדיר
אנשים כמו מתן כהנה, בדרך שאתה מגדיר אותה, אז מה הופך להיות האויבים שלנו? בוא, אנחנו עושים טעות. זה כמו אנשים שבשואה כל דבר מקשרים לשואה. בוא, חבר'ה, אני אומר דבר, אני לא אמרתי שהוא אויב שלנו. לא, אמרת שונא ישראל. אני אומר, רגע, אתה מסכים איתי שהממשלה הזאת מסוכנת? אני מסכים, ואתה מסכים איתנו שמסוכנת. רגע. אתה מסכים, אבל יש לי שאלה, תן רגע. אתה מסכים איתי שהממשלה הזאת מסוכנת לישראל ביטחונית? כן. אתה מסכים איתי שהיא מסוכנת בריאותית? קורונה, כל מה שקורה כאן? יפה, פגיעה בחיי אדם. כל המציל נפש אחת, זה ערך העליון יותר מהכל, כל מה שאנחנו בכלל מדברים עליו. אתה מסכים איתי שהממשלה הזאת מסוכנת לתורת ישראל? אתה מסכים איתי שמסוכנת לארץ ישראל השלמה? אתה מסכים איתי שמתן כהנה מסוכן? לא, רגע אחד. ערכיש, מה ערכיש? זה קשקוש. מה עושה שם מתן כהנה? רק כזה תן לי להסביר. כן, אבל לא תתן לי להגיד משפט אחר. מה הבעיה בפסק? רגע, רגע, הרב, בבקשה. כן. שהתפיסה של מתן כהנה לגבי, לא רק בנושא של הקשות והגיור, להוציא, שזה לא יהיה מונופול, סליחה על הביטוי, מבחינת איך שהוא רואה את זה, ברבנות הראשית, ולאפשר לרבני הערים, ולגופי קשרות אחרים, אני לא מסכים איתה, אבל אני יודע שזאת השקפת עולמו. אז לבוא ולהגיד שמתן כהנה עובד אצל ליברמן, סליחה... לא, הייתה סכנה לישראל אם הנוכל הזה היה יושב בממשלה, אם הוא יוצא, עכשיו אין סכנה לישראל. אבל זה ברור, אם הממשלה... אז אין לו שום ערכים יש לו. אז זהו, כל מי שיושב בממשלה, כל מה שעשה בחיים... כל מי שיושב בממשלה הזאת, לא מעיינת אותו ארץ ישראל. 25 שנה... לא מעיינת אותו תורת ישראל, לא מעיינת אותו מסורת ישראל, לא מעיינת אותו כלום. 25 שנה הוא מוסר את חייו במדינה, לא רלוונטיות. לא רלוונטיות. רגע, מה אתה רוצה שאני אזכיר לך כאלה ש-25 שנה ויושבים בכלא? לא, אבל מה אתה... מה אתה רוצה? אתה רוצה לדעת אותך למסית קצב? מה זה משנה? יש המון שאלות על מתווה הכשרות, כדוגמה. אם מתן כהנה באמת מאמין במתווה הזה, למה הוא לא התייעץ עם הרבנים הראשיים והוא מביא להם את המתווה מוכן? למה הוא לא מצליח לגייס אף רב מכהן, רב עיר, רב ראשי, רב שאחראי על מחלקת כשרות שאומר לו, וואלה, הולכים עם המתווה שלך. למה כשהוא מציג את מתווה הכשרות, מי שבא איתו למסיבת העיתונאים זה אביגדור ליברמן? זו נקודה אחת. תשמע, שאלו אותו שאלות קשות. אם זה תלוי ב... השבוע בוועדת הכנסת... לא תהיה קשור בכלל. השבוע בוועדת הכנסת שאלו אותו שאלות קשות, והתשובה שלו הייתה, הוא סתם את הפה. לא הייתה לו תשובה. שאלה אחת. רק אני אסביר לך נקודה אחת במתווה הכשרות, שהיא קריטית, היא בעצם אומרת, אין כשרות. מתווה הכשרות החדש אומר, לא תהיה כשרות במדינת ישראל. אני אסביר לך למה. היום, איך מערך הכשרות עובד? אמר כהנה... זה לא שלא תהיה כשרות, סליחה, הרב דרור הרי שאני קוטע אותך, זה לא שלא תהיה כשרות. יחשבו שיש כשרות. יכשילו אנשים לאכול טרף. נכון, זה הכל. טרפות. איך עושים את זה? מה אמר כהנה? אני רוצה לבטל יחסי משגיח-מושגח, שהמשגיח לא יקבל את המשכורת שלו מבעל העסק. ולכן אני מוציא את הרבנות הראשית. עכשיו תשמע, זה לא רק משגיח מושגח. נכון, יכול שמשגיח הוא בא ואומר, אני לא יודע, יש לי בעיות וכו'. אבל רב עיר הוא זה שנותן את הקשות. רב עיר נכנס לחנות פלאפל, והוא אומר, זה לא קשר, הוא מסיר את התעודה. המשכורת שלו לא תיפגע. גם למפעל של מיליארדים, הוא יסיר את הקשרות, המשכורת שלו לא תיפגע, כי הוא מקבל את המשכורת ממדינת ישראל. אין יחסי רב ומושגח. כשאתה פותח את... אתה מסיר את המונופול של הרבנות, ואתה אומר, חבר'ה, שוק חופשי לקשרות, זה הופך להיות כמו סלולר. כל אחד מוריד את המחיר. עכשיו תגיד לי, מפעל כשרות יגיד לרב, אתה מוריד את הכשרות? אני לא רק את המשגיח, אני לא נותן לו משכורת, אני לוקח כשרות אחרת, אני עובר לחברה אחרת. אז איזה סטנדרט יהיה? יהיה כתוב כשר למעט מלפי מי. עכשיו, הוא יודע את הבעיות האלה. הוא יודע שמערכת הכשרות תתפרק, שלא נוכל לשבת אחד עם השני. מה, הוא רוצה שיכלו, הוא הבן אדם ש... תן לי רגע לך. זאת אומרת, הוא כבול, הוא כבול בקואליציה. הוא חייב לתת פס לליברמן ולפי. תן לי רגע, בוא, תן לך מסמילה, הרב דור. אתה מגזים ברמה שפשוט קיצונית. תן לי רגע. למה לך לזה? רגע, בוא נשמע. אני יכול לדבר? אני אומר דבר פשוט. אתה ערכי, אתה יכול לדבר. לא, אני לא אומר על עצמי כלום. אני ההפך, אני גם לא מקבל את התוכנית שלו. אבל יש מושג, ואתה מכיר את זה היטב, שהכוונה רצויה, מעשים לא רצויים. אני רוצה לומר לך שאצל מתן כהנא זה המצב. הוא מבחינתו מתכוון לעשות טוב, בפועל אם התוכנית שלו תעבור, היא תפגע במערך הכשרות הארצית. אני לא יכול לקבל, לא את מה שבועז אומר, ולא מה שאתה, שאדון מתן כהנה רוצה שיוכלו טרפות במדינת ישראל. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, אתם לא נוגעים בנקודה, כי זה הדרך לעשות את כל הקומבינות, אבל אני אדבר על הכלל. תגיד, מתן כהנה ערכי היה טייס, נכון? טייס קרב, נכון?
אני שואל, זה ערכים, חלק מסולם הערכים שאתה מדבר עליו. בבסיס שלו. כן, עזוב בסיס. בסיס הצבאי בחיל האוויר. טייס קרב, נכון? אתה זוכר את הטייסים הסרבנים? הם ערכיים? לא. הוא יותר גרוע מהם. בחיים לא היה חותם. הם קבוצה שסירבה, אבל לא עצרה את הצבא. הוא מסייע לעצור את הצבא. האם הוא לא היה חותם על מכתב? הוא יותר גרוע מהטייסים הסרבנים. לא מקבל. שום ערכים ושום בטיח. אתה יודע, אתה חבר שלו, ואתה מכיר אותו. לא חבר שלו, לא חבר שלו. אני מכיר אותו שנים רבות, ואני אומר לך שהבן אדם... הוא יושב בבית, אומר אותך וצחק. לא, לא, הוא יכול לצחוק. עזוב, הבן אדם הזה... מה שאתם עושים פה... אתה לא אם מבין... הוא טייס קרב ערכי, אתם... איך הוא לא דורש בממשלה? עזוב עכשיו כשרות. בוא נדבר בלשון העם. אגב, על זה דיברנו. אבל בוא נדבר בלשון העם. אין חולה גבוהה, זה על הפתיח. בוא נדבר בלשון העם. הזאת... אבל יוסי... קל ליפול מחר. יוסי, אתה בוא לוקח נדבר כל בלשון העם. איך טייס קרב ערכי לא דורש שיגיבו על 21 רקטות בצפון? איך טייס קרב ערכי שהיה בעזה? תגידי. וזה, לא דורש שישמרו על התושבים בעזה. איזה ערכים ואיזה נעליים? יש להם ערכים לאאודי. יש להם ערכים לתפקיד. תפקידים של סימן ומשפחתה, יש להם קומבינות מכאן הודעה חדשה, הם פשוט מוגנים בצמר גפן, ואף אחד לא ייגע בהם, והם נוגעים בכשרות, והם נוגעים בתורה, והם נוגעים בשבת, אבו כביר, שבת, ימינה, הדתיים הגדולים, אפשר לפתוח בשבת. תגידי, ראש הממשלה לשעבר, בנימין נתניהו, אדם ערכי? שואל אותך שאלה. תקשיב. לא, תענה לי, אל תברח. בוודאי. עד יופי. הוא עמד מנגד, למרות שאני מעריך אותו, מנהיג דגול, מול 400 טילים שירו החמאס. מה הקשר? אני ביקרתי אותו יותר מכולם. אתה תקפת אותו פה. אבל הוא לא יקיב עם תומכי טרור. אם הוא צריך להגיב, הוא יכול להגיב. הם לא יכולים להגיב. אבל הוא לא יקיב. הם לא יכולים להגיב. הוא עמד מול 400 טילים ולא יקיב. הם לא יכולים להגיב. אז מעכשיו תשים על אביק, ובן אדם לא יקיב. נתניהו לא פינה את חאן אל אחמר למרות שהוא יכל. בנט לא יכול. טוב. זה הסיפור כאן, כי לא שואלים אותו בכלל, והנגב יהיו עכשיו הרבה חאן אל אחמר באישור. מה שאתה אומר זה שהשאלה הפוליטית הופכת אדם ללא ערכי, אדם שכל חייו הוא ערכי, הוא פה הוא מלא... אדם שיושב עם תומכי טרור לא ערכי. אם אתה כאן, יוסי, אין לך עם מי לעשות קואליציה. יוסי, שים רגע נקודה. אגב. אם אתה כאן, לפני הבחירות דורש לפסול את... רם, הוא אומר שזה, יש שם תומכי טרור. לא, עסקנו בזה בפתיח כל תוכנית פה, מה זה קשור? אז יש כאן, יש כאן, רגע, יוסי, אל תברח. יוסי, אני לא בורח, יש כאן, יש כאן, אז אני אומר, יש כאן, יש כאן כשל ערכי. אבל לבוא ולומר, הוא שונא ישראל, רוצה להכין את ישראל, הוא לא שונא ישראל. הוא לא שונא ישראל. אני לא חושב שהוא שונא ישראל, אבל אני חושב שיש לו כשל ערכי חמור. קשר ערכי שהוא בא ואומר, אתמול, אני לא יושב עם טרור, אני רוצה לפסול אותם. אבל אתה תשים לב, אתה לא מצליח. בוא נסכם את המשפט הזה, ברשותכם חבריי. אליה תרקן, הצופה שלנו, כותב, ברגע שכהנא הכשיר את הממשלה הזאת, הוא הפסיק להיות ערכי. זה נגמר הסיפור. בסדר, אז אני רק אומר, אין לנו מי לעשות קואליציה, שתדע. לא צריך. לא, אני אומר, בוא פשוט כללי. המעבר הזאת תפקדה. לא, אני רק אומר דבר כללי. לא צריך שום דבר, לא צריך. תדע, ברגע שאתה מחקת, כל אחד שעשה את הטעות הפוליטית הזאת, אתה יודע, הוא לא אדם ערכי יותר, אני לא משתף את הפעולה בעתיד, נשארת עם רע. כששוכבים במערב, ושכבתי. אני לא שכבתי, אני לא שכבתי במערבים. תן לי לסיים. כן? במערב של בנט, במערב שהוא שכב מול מחבלים, אין מפקד לרוץ אחריו. הם לא יכולים לקום בכלל, כי האויב לא נותן להם לקום. אבל אתה חוזר כל הזמן לפתיח. בוודאי, זה לא ערכיות. אבל לא עסקנו בזה. זה לא ערכיות. זה לא ערכיות. לתת לערבים 53 מיליארד, להכשיר, להשתלט. רגע, ארץ ישראל השלמה במושגנו זה ערכיות. הוא הרים פעם יד על ארץ ישראל. שאלתי אותך שאלה. אבל אני המנחה, לא אתה שואל. ארץ ישראל השלמה, אתה יודע, אני יכול להשתלט. אין בעיה, בסדר גמור. אני יופי. עכשיו תגיד לי. יש לך מזל שאנחנו לא בית משפט. כן, בית משפט יש לך מזל ולי מזל ולכולנו, איך שבית משפט נראה. הפוך בה והפוך בה דקלום בכל מה שקורה שם. אבל בוא נשים את הדברים על השולחן. ארץ ישראל השלמה בתפיסתנו זה ערכיות? מה השאלה פה בכלל? יפה. בנט הולך לתת לבדואים ולערבים להשתלט על חלקים ולהכשיר את גזל המדינה, את ישראל השלמה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא. זה ערכיות? אם הוא יעשה את זה, ודאי שלא. הוא עושה את זה, מה זה אם הוא יעשה את זה? לא, עוד לא ראיתי. אם הוא ירים יד בעד הדבר הזה? עוד לא ראית? בוא, אז אם הוא מרים יד על ארץ ישראל, הוא אדם לא ערכי, מה השאלה? כן? עוד לא ראית את מתן כהנא, מרים יד דבר אחד, משהו שאתה לא... אז אני מזכיר לך שחבורת הנוכלים האלה פינתה את אביתר. שמע, אני... עם שקר של ישיבה. הנה, נתנו. יוסי, הם כן... להזכיר לך שהמתיישבים חתמו
חתמו על זה, אז גם הם לא ערכיים? כן. אוקיי, מי שחתם על זה לא ערכי. שמת איקס, על כל המתיישבים ביהודה ושומרון. לא נכון, מי שחתם על זה לא ערכי. כי הוא רוצה כסף ליישוב שלו, בוא. זה חלק קטן בציונות הדתית, קטן מאוד, שהלך עם בנט, חלק כבר עזב אותו, אבל חלק שהלך איתו, והכשיר את העניינים שלו, ועד היום עוד כותב איזה כל מיני בוטים כאלה. אני מזכיר לך שאורית סטרוק חתומה על זה, אבל לא משנה. מקבלת את החתימה על הפינוי, על ה... בוודאי, כי עבדו עליה. אמרו לה, תהיה ישיבה. זה שהיא פריירית, זה סיפור אחר, מה אתה רוצה, זה לא קשור לערכית. אולי תגיד שאני לא ערכית, אולי גם אורית סטרוק לא ערכית. מה קשור, עניתי לך, למה אתה אומר משהו? עניתי לך. אז לכן אמרת לך, עבדו עליה, היום היא לא הייתה חותמת, אם היא הייתה יודעת. הממשלה הזאת, אני חושב, הנקודה היא כזאת, על מה קמה ממשלה? על איזה ערך? מה מחבר אותה? מה האידיאל שלה? רלב, הממשלה הזאת רק כאן, לא, רק לא ביבי. ביבי. אתה, זה חידוך? עכשיו, אבל עם הרק לא ביבי הזה, הם בעצם קרתו ברית עם השמאל הקיצוני. הם קרתו ברית עם תומכי טרור. בוודאי. וצריך לשלם מחיר. המחיר שהם צריכים לשלם, הם באים ואומרים, אז רק שנייה. הוא משלם בבד. הם באים הוא ואומרים. משלם לרם בקשור? הם באים ואומרים. הוא משלם לרם. באבו כביר שנפתח בשבת. הוא משלם לרב באבו כביר שנפתח בשבת. הוא משלם לליברמן, הוא רוצה להביא את רפורמת הגיור. כדי להביא את רפורמת הגיור, אתה צריך להפריד את הרבנות הראשית. יש פה אינטרסים. יש פה אינטרסים. אני רק מזכיר לך. יש פה אינטרסים של השמאל הקיצוני, יש פה אינטרסים של הערבים, ויש אינטרס של בנט להיות על הכיסא שלו. כדי שהוא יהיה על הכיסא שלו, הוא מורה לאנשים שלו. אתה שר הדתות, אתה צריך פה לשלם מחיר. אנחנו צריכים לעשות את ההפיכה התרבותית. הרב בוא, אני אכניס, אני גם אוהב חמין בשבת. עכשיו עשית חמין מאוד טוב, שמת הכל בתוך החמין, הרבבת, שרפת, מצוין. אין קשר. תקשיב, אני כמוך חושב שהממשלה הזאת צריכה ליפול מחר בבוקר. כל מה שאמרך, הדבק שלה זה רק שנתניהו, הם רוצים שנתניהו לא ישוב. הדברים האלה ידועים, תחנו אותם הדק, ואני מקווה שכך יהיה. זה לא הנושא. מפה לקחת כל אדם שישב בממשלה הזאת, בטעות לדעתי. ולחשוב שכל דבר שהוא עושה זה מתוך מטרה להרוס או נגד המפעל הציוני או נגד היהדות והדת זה קשקוש. לא רוצה, לא מסכים איתך. הוא אומר בריש גלי, אני לא רוצה את הרבנות הראשית. זה נקרא להרוס. אתה אומר. זה נקרא להרוס. כשאתה הולך נגד רבני הציונות הדתית, נגד ציבור הרבנים החרדים, הולך נגד הראשית, זה לא... חייבים הפסקונת, אבל לפניה, שמעון פרץ ככה מבקש להזכיר לך, יוסי יקר, תזכיר לו מי סגן הרמטכ"ל שהיום הוא שר במרץ. ערכיות, אפרופו ערכיות. אין לי מלדבר. הוא מאוד ערכי. אני לא אומר את זה בחיים. לא עליו. מה ההבדל גם הוא? אבל היה איש צבא. לא קשור. הפכתי כל איש צבא לערכי, זה לא אתה אמרת. בסדר. אני לא אמר. אני רק מה שמבין אומר. ממה שאני מבין. כנראה שאני לא מבין. לא, אני לא רוצה לשים את כל מי שלא מסכים איתנו בסל של אנשים. אבל דבר אחד, יש כאן הסכמה מלאה. שיש עכשיו הפסקה ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים יקרים, ציוץ כרגע אצל ראש הממשלה לשעבר, בנימין נתניהו, ציוץ כזה. הודעת הליכוד, הליכוד, גדעון סער שלא עובר את אחוז החסימה, רוצה להעביר חוק נוסח חיראן וצפון קוריאה, שימנע מבנימין נתניהו, שרוב הציבור רוצה בו כראש ממשלה, להתמודד על הנהגת המדינה. דיקטטורה במיטבה. ונוסיף אולי עוד שתי מילים, פחדנות במיטבה. זה הסיפור, כי הם חוששים שהוא יחזור, כי הוא פשוט, מה זה חוששים? חוזר, אם הם לא עושים את תרגילים. גם אחרי תרגילים אפשר לחזור, אבל... הוא חוזר והם הולכים. כן, אבל בינתיים, בינתיים פורצים את השבת. עושים מה שהם רוצים, ומי מצביע בעד? ימינה, זה הבית היהודי, תכנס. כן? חגית, משה, קשורה בתוך כל הבלגן הזה. היא הכברנית. כן, ביחד. אבו כביר, יאללה, בוא נפתח שבת, מה הבעיה? כן, הדרישה לאבו כביר היא בעצם של הערבים. הערבים רעם ביקשו שיפתחו גם בשבת בגלל ש... הבהירו, לא ביקשו. הבהירו שצריך לפתוח בשבת מכיוון שיש להם הרבה, אתה יודע, ביניהם הרבה, איך זה נקרא, כנופיות, כבוד, איך זה נקרא? יש מספיק. אפשר להכיל אותם, צריך להכיל אותם, יש להם הרבה מתים, יש הרבה בעיות של פלילי. אז אבו כביר צריך להיות פתוח גם בשבת. עכשיו זה נוגד את החוק. חוק השביתה, הגנת השבת וגם הגנת העובדים, חוק המנוחה, אדם צריך לנוח בשבת. ופתאום, בשביל שרם יהיו מרוצים, אז יהודים צריכים לעבוד בשבת באבו כביר,
כדי שהממשלה הזאת תחזיק מעמד. כן, חוק שעות עבודה, מנוחה לא מעניין אותם. כן. וגם לא, גם להכריח עובדים לעבוד בשבת. חבר הכנסת אבי מעוז פנה במכתב. לא, זה גם לא יעבור, זה חוקתית. כן, אבל יש פה עוד נקודה, שאני חושב שאנחנו פספסים אותה. המכון לרפואה משפטית זה גוף ציבורי. גוף ציבורי אסור לו לעבוד בשבת. לא, הוא במקרה... בלי קשר... לא, בפיקוח נפש זה משהו אחר. הוא יש לו איזה... אבל על דברים שהם לא פיקוח נפש, אין שום בעיה. זו העתירה, זה המכתב שכתב היום חבר הכנסת אבי מעוז ליועץ המשפטי לממשלה, שבעצם אין שום סיבה אמיתית לפתוח את אבו כביר, זה רק בשעת חירום, שעת מלחמה וכדומה, אפשר לפתוח בשבת. אני לא בטוח שזה יעבור גם. אבל כאן זו פגיעה, רמיסת החוק בריש גלי. כן, טוב, עורך דין פוקס, בסוף השבוע בעיתונים כנראה את הציור לילד איפה נעלם מנדלבליט. כן. עכשיו, אני חושב שהוא מאחורי הספסל, זה שאסור לשבת עליו, כי שם אף אחד לא יכול להגיע, אז הוא יכול שם להתחבא בכיף. קריסת משפט נתניהו. כן, האמת שקורה דבר מדהים. בוא נתחיל עם ההיעלמות של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. עד לפני 90 יום, נכון? 100 יום. מדי יום. הייתה יוצאת או הודעה, או מכתב מלשכת היועץ המשפטי לממשלה, על מניעה כזו או אחרת מצד נתניהו, או השרי הליכוד, או הקבינט, לעשות את הפעולה הזאת ולמנות את המינוי הזה. הצליחו במטרה של סילוק נתניהו, היועץ המשפטי לממשלה נעלם. לא שומעים אותו, הוא לא אומר אין מניעה, הם עושים מה שהם רוצים. הנה, נתן אור ירוק גם לחוקים של גדעון סער, על הגבלת כהונה, מניעת כהונה, כל מיני דברים מהסוג הזה. אבל בקשר ישיר למה שקורה במשפט נתניהו, ההיעלמות שלו עוד חמורה הרבה יותר משום, שדנו פה הרבה, גם באולפן לילה, בקריסה המתמשכת של תיק 4000, ובייחוד בעדות של אילן ישועה, לא רק שלא הייתה, לא היה סיכור עד, גם לא הייתה היענות חריגה, אולי להפך, כל הפוליטיקאים, אחד אחרי השני, כך כמוכח בחקירה נגדית, קיבלו סיקור אוהד מאילן ישועה ששלט במו ידיו, וזה לא היה אלוביץ', הוא שלט בכל פרסום, בכל תוכן, זולת נתניהו, שבמקרים בודדים אולי הייתה הפחתת עוינות, כי בתחקיר שאילן ישועה עשה בעצמו ב-2015, והוא שר, הוא גילה שיש סיקור שלילי כלפי בני הזוג נתניהו, יותר אפילו מאתר ויינט. ולכן פה ההיעלמות שלו עוד יותר מקוממת, משום שמי שחתום על כתב האישום, וצריך להזכיר את זה כל הזמן, זה אדם אחד, אביחי מנדלבליט, כי הכתב אישום הוגש שנתניהו הראש ממשלה, הגיש כתב אישום בלי סיכוי להרשעה, על עבירה שלא קיימת, עם ראיות שהתבררו כממש בדויות לחלוטין, ועל דבר כזה אי אפשר להרשיע. סתם שאלת טעם, אתה עורך דין, אפשר להגיש תביעה נגד יועץ משפטי? לא, אי אפשר להגיש תביעה. הוא מורה מעם. לא, לא. הוא לא צריך לתת דין וחשבון על... אפשר להזמין אותו לוועדה בכנסת, נכון? אז קודם כל אפשר לחייב אותו לבוא לכנסת. אבל לא יבוא. באופן כללי הוא שואל, טוב, המעמד של היועץ משפטי לממשלה, זה לא קיים אגב בשום מדינה אחרת בעולם, שהוא לא רק שהוא גם התובע הראשי, גם היועץ משפטי לממשלה, אין מעליו שום דבר, וגם בגץ נותן לו מטריה מוחלטת. כי ההגמוניה המשפטית ככה עובדת, היועמ"ש למעשה מצר את רגליה של הממשלה, ובגץ נותן לו מטריה תמיד, ובדרך הזאת בעצם יש פה מעין שליט יחיד. רק הפרקליטות שולטת בו. יחיד, לא. רק הפרקליטות, שי ניצן, תופס אותו בגרון. לא, זה באופן כן. ספציפי, אבל אני אומר לתפקיד אבל אין של... שום גורם שיכול, אין חוקר שחקור את החוקרים, לא, אין כן, שופט יכול... שחקור את השופטים, נכון? נכון, אני כן אומר שהרי... תנאי סף להגשת כתב אישום, מעבר למה שהוכח שגם לא היה אישור, יועץ, בכתב, תנאי סף זה שיש סיכוי להרשעה, סיכוי סביר להרשעה. אם היה מוכח שהוא ידע שאין סיכוי סביר להרשעה, וכולי, אפשר לנסות לומר שהיה פה הפרת אמונים מצד יועץ משפטי לממשלה, אבל מי יחקור את זה? הוא יאשר לחקור את עצמו. איזה מפכ"ל משטרה יורה לחקור את היועץ המשפטי לממשלה, מה היו המניעים שלו להגיש כתב אישום נגד נתניהו בעבירה שלא קיימת, בלי ראיות ובלי סיכוי להרשעה. זה לא יקרה. דבר אחד כן חשוב, העמידה האיתנה של נתניהו, שהפרקליטות לא האמינה, היא הניחה שהוא יסגור עסקת טיעון כבר בהתחלה, עצם זה שהם אמרו עבירת שוחד, והוא לא זז. והדבר הזה, זה ניקוי אורבות, כי אני חושב שהפרקליטות עכשיו מתגוללת בזפת ונוצות ברחבי הארץ, בייחוד פה בערוץ 20, אנחנו מסקרים את כל ההתפוררות של העדות המרכזית
לתיק 4,000, ואולי זה יקשה בעתיד לדיפ סטייט לתפור תיקים לאישי ציבור מימין, וזו לפחות התקווה שלי. כן, זאת התקווה. אגב, אתה רוצה עוד הוכחה שאני חוזר רגע שמתן כהנא לא ערכי? הרס לנו חצי תוכנית, כמה דיברנו? זאת הבעיה, כן. טוב שלא דיברנו על הביג קארה שיפר עוד התחייבות. אני רואה תגובות, חשוב אבל שיבינו הצופים שלנו שאתה מתנגד מאוד לממשלה הזאת ולפעילויות של, לפעילות של קארה. לא, גם לרפורמה שלו. כן, גם לרפורמה שלו, אתה רק טוען שהוא לא יודע. הוא מאמין בה, הוא פיש מוחלט, הוא אידיוט שימושי בשירות השמאל, והוא לא יודע את זה. אז אני שוב רק לחדד, לא דברתי על הכשרות, שזה אסון, אני מדבר, ושהוא יודע, לא יודע, זה שאם הוא לא יושב עם ממשלה עם תומכי טרור, לא היינו מגיעים למצב הזה בכלל. וזו הערכיות וזאת הבעיה הגדולה. יש גם איזשהו סף ערכי, גם אדם ערכי, ברגע שהוא מקבל כל כך הרבה החלטות שמנוגדות את עולם הערכים שלו, יש כאן, יש כאן אי אמון בעולם הערכים שלו. משהו בעולם הערכים שלו לא מבוסס. אני בטוח שאתה לא היית יושב בממשלה כזאת, בועז לא יושב בממשלה כזאת. יש קווים אדומים שאף פעם לא חוצים אותם. הממשלה הזאת, הישיבה עם הערבים, הישיבה עם השמאל, דרך אגב, זה כן נקרא להרים. אז בוא, אני עוד פעם אופוזיציה לך, כי אתה יודע, הרי השיח בתוך המגזר, אני מסכים איתך שהרוב מתנגד על הממשלה הזאת, אבל מה השיח בתוך המגזר אומר? שהחלופה הייתה או בחירות או להקים ממשלה כזאת, ושמי שבכלל הכשיר מלכתחילה את השרץ של רע"מ היה נתניהו. אני לא מסכים עם זה, אבל אתה יודע הרי שזה שיח פנימי שמתנהל בתוך המגזר, אבל לשמחתי אגב, רוב הציבור הדתי-לאומי היום, גם מי שטעה ערב הבחירות, רואים את זה בכל הסקרים, רוב הציבור הדתי-לאומי היום, שנמצא בליכוד, אצל סמוטריץ' עם 7 מנדטים בסקרים, מתנגד לממשלה הזאת, ואני מברך על זה, אבל אני אומר, הדבר הזה... אני חייב לומר לך עוד משפט אחד. אמרת שהם לא עשו עוד משהו בפועל, לא פינו שום יישוב וכו' וכו'. גם לא יפנו, אין לי קואליציה בזה. אבל, קראתי טור מעניין. זה קיליים. רגע, דבר אחד. הממשלות האלה של 61, הן ממשלות שיתוק. מעבר ללגיטימציה ולתקציבים שרע"מ מקבלת פה, שזה בעיניי שערוריה, צריך להבין, לא יהיה שום תוכנית מדינית ולא יהיה פינוי, גם לא יהיה ריבונות. תקשיב, לא יהיה כלום. בגלל שממשלת קיליים, אין לה יכולת לעשות שום דבר. יוסי, תרשה לי משפט. משפט אחד. קראתי טור של אלישע בן קימון. הוא כתב בידיעות האחרונות. הוא אומר, מה אנשים מתרעמים על הפגישה של נציגי מרץ עם אבו מאזן? הרי הם אומרים שאין הסכם מדיני וכו' וכו', אבל ככה זה מתחיל. הם תמיד נפגשים. ככה זה מתחיל. זה מתחיל מתמונות, זה מתחיל מדיבורים, זה מתחיל מכל מיני מחוות. בוא נגלה לך לפני הבחירות, הם קוראים להם גם. בוא נגלה לך זאת. בסוף אתה מעצב את דעת הקהל. תקשיב, מרץ עולים לקבר של הארכי רוצח הכי גדול שקם אחרי היטלר, ליאסר ערפאת, בערך פעם בשנה. אני לא מתייחס אליהם אחד. ומתן כהנא יושב איתם. מתן כהנא יושב איתם. לא, אבל אתה מדבר על זה. אני אומר, זה ממשלה. זה בדיוק הנקודה. זה הנקודה שאתה מתחבר לממשלה כזאת. טעות. אבל... זה לא טעות. זו לא טעות, זה איבוד ערכיות, זה שקר לסיכומים ולבחירה של האג'נדה. מהביקור של מרץ ואבו מאזן, זה כל הזמן ככה. אני מתרגש, זה נקרא להרים יד. המרים יד, הוא עוד לא נתן סתירה. המרים יד על חברו, נקרא רשע. מי לא נתן סתירה? לא, זה נותנים סטירה, אתה אומר על ימין ועל שמאל. אגרופים, איזה סטירות? אגרופים לעם. העם הפך להיות בן ערובה שממשלה שמכילה מתים, שמכילה טרור, שמכילה כל מיני הסכמים מזויים. צריך לומר, בועז, איך נתניהו הגדיר את זה. הוא הגדיר את זה, הממשלה מכילה, התקשורת מאכילה, וכל הציבור אוכל אותה. כן. תראה, הציבור אכל אותה כבר גם ממשלות חגמות. כן, נכון, אני כן, ראיתי את זה, זה רץ ברשת. לא, זה באמת נכון גם, זה באמת נכון. אבל... זה רץ ברשת. אני פה, למה קורה, אין לי מחלוקת. בתקשורת של השמאל לא מרים אותו. לא היה את הנאום של ראש האופוזיציה? לא. למען האמת, אני לא יודע אם מרים או לא, כי אני לא צופה בהם. כן. אז אתה יודע, גם לא אכפת לי מה מרים שם. בואו נשים את הדברים על השולחן. כאלה שמחבקים את... אתה יודע, מה זה היה הכי גדולה? כי אתה יודע, מדברים פה גם בתוכניות כאן בערוץ, שעיתונאי שמאל מחבקים את הרד בנט, נכון? מחבקים אותו בגלל נתניהו. מאתרגים אותו. כן. ואני שואל כאילו שאלה של, אתם יודעים מה, של טמבל. איך אתם יכולים לחבק מישהו עם 4 מנדטים? ולחבק... מה? העיקר שזה, אם זה ימנע מנתניהו לחזור, מוכן, הם יכולים לחבק כל אחד? בסדר, אני מדבר, אבל, בזה ברור, נו, אני לא מדבר על זה, אני מדבר על מה אתם משדרים לעם?
מה אותו עיתונאי שמחבק את בנט, אגב גם כמה עיתונאים עם כיפות סרוגות, שמחבקים את בנט, ומה אתם אומרים בעצם לעם? שראש ממשלה בישראל צריך להיות אחד שלא עובר את אחוז החסימה? זה מה שאתם משווקים לעם? אתם צוחקים לעצמכם בפרצוף. בנט זה סיפור שכבר בסדר, יגמור את רשות הממשלה, הוא לא יהיה יותר. העיתונאים האלה אמורים להמשיך בתפקיד, איך הסתכלו עליכם? איך הסתכלו עליכם? וזה הסיפור. הם בונים על הזיכרון הקצר של הסיפור. לא, אין זיכרון קצר. יש טמבליות, יש לא הכרת הטוב, יש את ה... כל מה שאתם רוצים יש בסיפור הזה של העם הזה שלא בא להצביע בהמוניו. כן. כל מה שאתם רוצים יש בסיפור הזה, וברור שיש גם אשמה של העם. אבל גם עם כל אלה שלא באו להצביע, עדיין גם אלה שהצביעו לנפתלי בנט, המעט האלה, וזה שבעה מנדטים, כן? זה דווקא לא היה כל כך מעט, הוא לא נותר עם הרבה. לא, לא, זה לא, זה בוודאי מעט לראשות הממשלה. כן, בוודאי. זה מעט אפילו לשר אוצר, בסדר? אני מסכים, לא, אני רק אומר, אבל גם המעט, גם המעט האלה, כן, שהצביעו לבנט, לא רצו את ראש הממשלה נתניהו ראש ממשלה, אבל הם רצו את בנט ראש הממשלה ואת הליכוד איתם ביחד. בוודאי. ולכן, הוא בינטט אותם, בינטט את כולם, בעת בערכים שני לדעתי לא היו לו אף פעם. זה היה בלוף אחד גדול, כי, תשמע, אי אפשר, אני אגביל את זה רגע, תסלחו לי, לפני שניצא רגע לעוד הפסקה, כי אני בזמנים צריך לצאת, אבל בוא נקביל את זה לעולם הכדורגל. אני אוהד מכבי חיפה. אני לא יכול לעוד, אני אוהב את הקבוצה של בית"ר ירושלים, אבל אני לא יכול לעוד אותם. אני אוהד מכבי חיפה. זה כדורגל, כן? אתה, מי שהוא בעד ארץ ישראל השלמה, לא יכול להיות מחר לא להיות בעד ארץ ישראל השלמה. זה לא קיים בלקסיקון שלו ובערכים שלו, אוקיי? מי שגירשו אותו מגוש קטיף, לא יכול עכשיו להסתכל בבית ולהגיד, אוקיי, בסדר, טוב לגרש אותנו מגוש קטיף. אי אפשר לשנות דברים כאלה. בכוונה הבאתי דוגמה של למה כדורגל אנשים בבית מבינים. אי אפשר, מי שיש לו, איך אומרים, בואו נסכם את זה, בכל יהודי יש ניצוץ, כן? עושים בסופו. זה מה שאני רוצה, שבר מצווה. שלא ניקח להם את הניצוץ. את הבר מצווה עושים. לא אנחנו לקחנו, לא אנחנו לקחנו. רגע, חברים, תנו לי רק להשלים. שלא ניקח להם גם ניצוץ יהודי. אנחנו בעזרת השם נגייר אותם. רבק, אני אשתמש במילים של מנסור. תנו לי להשלים. את הניצוץ יש, בן אדם בסופו של דבר עושים לו בר מצווה לבן גם אם אין להם שום איזה. רובם, האם בוא נדבר על הרוב, כן? ולא עלינו גם קדיש וכל מיני דברים כאלה. עושים את הדברים האלה, בסופו של דבר יש את הניצוץ הזה. זה לא משתנה. אצל הנוכלים האלה אין ניצוץ, כן? והם לקחו את מה שהם מכרו לנו, ארץ ישראל השלמה, כל הסיפורים, טיפול בפשיעה. רפורמה משפטית. רפורמה משפטית. אגב, גדעון סער כבר חזר פה. ההתיישבות הצעירה, בוא נזכיר לכם. בוא, אז יודעת. רגע. חאן אל-אחמר. ערכים. אג'נדה. תפיסת עולם. זה מהבית. זה לא על הדרך האם נסלול פה כביש או לא נסלול, האם יש מזגן ברכבת או לא. לא. אלה דברים שלא יכולים להשתנות. וכשבאה הקבוצה הזאת ומשנה, סימן שלא היה לה. מראש. ואיך אני יודע שלא היה לה, ואני אומר את זה פה כל הזמן, וחשבו שאני דפוק. רק היו כותבים לי, אתה דפוק עם השטויות שלך, על בנט, שהוא לא ימין, שאמרתי את זה שנים, שהוא מתנהל כרפורמי. כי מי שלפני 5-6 שנים, לא יודע כבר כמה זה היה, 7 שנים, חתם ופעל למען המתווה הזה של להכשיר לרפורמים, הוא בעד מדינת כל אזרחי, הוא בעד התבוללות, שלא יספר לנו סיפורים, ולכן אני ידעתי כל השנים מזה בנט, ואמרתי כאן, צריך להגיד את הדברים האלה, לא תורה מסיני, לא היה לו. מה? ומה ש... ערכים. כמו שאנחנו רואים אותם, לא היה לו אידיאל, אין לו ארץ ישראל השלמה, יש לו כיסא שלם באאודי. כיסא שלם באאודי, ובית ברעננה, כי הוא יותר נוח מהשלושה חדרים המאפנים האלה כאן בבלפור. אז נוח לו שם, זה איש של נוחות וקומבינות. ולמה אני גם... ובוא נסכם את זה. מי שבאמת חושב שצריך, בגלל שלא... נגיד, בוא נזרום איתו, שלא הולכים לבחירות וזאת הבעיה, נכון? אז למה הוא ראש ממשלה, למה לא לפיד? יש לו יותר. אם זה רק למנוע בחירות, שלפיד יהיה. טוב, הוא ישיב לך. לא, כי הוא שקרן, נוחה. הוא ישיב לך שהוא רצה שהוא ימין בראש הממשלה. ככה, אבל לנו יש הפסקה ואנחנו מיד חוזרים. בטוח, חזרנו. אורדן יוסי פוקס, בוא נדבר על עוד אדם ערכי. אביר קארה, כן. שהבטיח לדאוג לעצמאים. האמת שזה דבר מדהים, אני חייב לומר, ראינו הרבה דברים בפוליטיקה. האביר
הזה דהר על הסוס. לא, אביר בלי סוס. לא, לא, אני אומר, הוא דהר על הסוס של דמי אבטלה לעצמאים עד כל הדרך עד הכנסת. בהתחלה עם הליכוד, עשה מסחרה עם כולם, בסוף נכנס עם בנט. לדבר אחד, להשיג דמי אבטלה לעצמאים. היום היד שלו, צריך להבין, איתו היה לזה רוב. הוא הפיל, עכשיו בלי להיכנס עם זה טוב, לא טוב לעצמאים, אני יודע, יש מחלוקת מקצועית, זה לא משנה. על זה הוא נכנס לכנסת, הייתה הצבעה היום, והוא הצביע נגד, וזה נפל. רגע, רק בוא נאמר את האמת, הוא נכנס עם בנט, כי שם הוא הבין שיש לו סיכוי להיות חבר כנסת. לא בשביל העצמאים. כן, ראינו את ההתכתבויות שלהם בקבוצה. הבנת מה אני אומר? פרסמנו כאן. רשמית, לשם כך הוא הגיע. לא, בדיוק, על ההצהרת הבחירות. לא, הוא אומר, לשם אני בא לכנסת, שאלו אותו, הוא אמר, היום הגיע לשוקת. לא יש תקציב בלי. היום הוא הגיע לשוקת, הוא מצביע נגד. עכשיו, בהתחלה אמרתי, זה עוד לא ראינו, אבל סייצתי, אז זה דבר פשוט. אולי בגלל שהוא מצביע תמיד פעמיים או לפעמים, אז אני בהתחלה דאגתי שזה קשור לזה, ואז אמרתי, לא, זה יותר פשוט, בועז, וזה הפתיח של התוכנית שלך. תאר לעצמך שחק בימינה היה מקיים התחייבות לבוחר. וואה. בלתי אפשרי. הביתה. זה התשובה. הפתיח, לא היה לו שום ברירה. כן. אתה יודע, בועז, השקר הכי גדול, סליחו לי, אבל השקר הכי גדול בתקופה הזאת, תמיד יודעים מהו. שם המפלגה. ימינה. זה השקר הגדול. ואם היה פה בית משפט אמיתי, אני דרך אגב לא מדבר בציניות. הטיית הציבור, צריך לשנות את השם. זה הטייה. אני רוצה לחוד חידה, בועז. כן. מה ההבדל, אתה יודע מה ההבדל בעברית, בין המילה פוליטיקאי למילה פוליטיקני? היום, כן, בדיוק. היום לא כל כך יודעים את זה. לא שאני יודע מה עניתי, אבל כן. פוליטיקאי זה אדם שיש לו עולם של ערכים, והוא נכנס לשדה הקרב, הוא יודע איך להתנהל, ולהביא את הערכים שלשמם הוא נשלח אל האדם. את רצונו. את רצונו, את רצון העם, את רצון הבוחר. את רצונו אפילו. אם זה רצון ערכי, ערכים. פוליטיקני, זה אדם שהוא אלוף בתחכנות. אלוף בפוליטיקה. אלוף בפוליטיקה, ומה שמעניין אותו זה רק איך לקדם את האינטרסים הקטנים שלו. אין לו עולם ערכי. אני על זה לא חולק, אבל אני רוצה להגיד... הוא יכול להיות פעם ימין, הוא יכול להיות פעם שמאל. רגע, היעד אליו הוא, היעד שהוא כבש של רשות הממשלה לא היה אצלו אינטרס קטן. לא, אבל... כלומר, אצל בנט הוא הגיע... ליד שהוא סימן, ולכן בשביל זה היה מוכן לשים הכל בצד. אני רק אומר, אמרת... אני אומר, יוסי, למה להיות... אם אדם אומר, אני רוצה... המטרה שלי להיות ראש ממשלה. אבל למה להיות ראש ממשלה? כדי להיות ראש ממשלה? זה לא ערך. אתה צריך להביא את עולם הערכים שלך. אתה צריך להביא... אז התשובה היא בגוף השאלה. זה כמו ש... התשובה היא בגוף השאלה, עצם זה, רגע, עצם זה. שזו הייתה המטרה אצלו. עצם זה שזו הייתה המטרה, עצם זה שהוא רצה להיות ראש ממשלה, זה כבר מלמד שיש כאן בעיה. כי רוב האנשים האחרים מקדמים מטרות ואז מוצאים את עצמם בתפקיד. יהושע בן נון, להבדיל, במנהיגות גדולה, או אפילו נתניהו, או אפילו אנשים אחרים, הם לא אמרו, אני רוצה להיות ראש ממשלה. הם מילאו תפקידים בכירים, והם הגיעו ליד. יש גם עוד אחד, יש פוליטיבס, שזה בנט, מנסור עבאס. הוא לא יכול לעשות כלום. אתה יודע, אנשים, כמשל, אתה אומר, אני רוצה לעלות לראש ההר, כדי מה? לתקוע את הדגל. הוא עלה לראש ההר, והוריד את הדגל. לא, הוא הדגל. הוא הוריד, הוא הדגל, כי הוא הדגל, נכון? זה פוליטיקני, מילה חדשה. כן, מציע לעקוב אחרי חברת הכנסת מאי גולן, שפתחה היום ככה בטירוף על אביר קארה. שוב, אנחנו מגדילים כאן אנשים. טוב, בסדר, אז לא רוצה לדבר על זה. יש לנו את הפוליטיקאי המעולל והמשובח ביותר, גדעון סער. כן, זה דבר מדהים. כן. גדעון סער, קודם כל אני רוצה להזכיר, כבר שכחו, אחד מהדברים שהוא קרץ לימין, הוא אמר, חבר'ה, אני עושה רפורמה משפטית, פיצול תפקיד היועץ, וקודם כל מיד הוא התקפל, לא עברו כמה חודשים, הוא אמר, לא, לא, הוא לא, הוא לא, זה היה ברור, כן, הוא מוחזק שם חזק, ירד... הרוחב של, של הרכב שלו גדול מהמנדטים שאין לו. זה אחד. עכשיו, ראינו עכשיו שהוא יחד עם מנדלבליט, הוא מקדם את הגבלת כהונת ראש הממשלה. מצאו את מנדלבליט? כן, מאחורי הקלעים הוא... מהחמיצר, עשו פרס משהו. ואני מבין ממה שפורסם עכשיו, שגם יש אור ירוק לחוק שימנע מחבר כנסת, שיש הוגש נגדו כתב אישום, להרכיב ממשלה, יתקנו את חוק היסוד עצמו, שאגב, זה חוק הרבה יותר חמור מבחינה דמוקרטית, מהסיפור של הגבלת כהונה. הגבלת כהונה, אגב, אתם מבינים שזה בסוף לא חל על נתניהו. הוא הבין שזה לא יעבור, כי זה יהיה חלה למפרע וכולי, אבל זה לא משנה. זה אפשר לדון אם זה טוב או לא טוב. עכשיו, כשזה לא פרסונלי, אני אומר כשזה קדימה. אבל צריך להבין במילה אחת בו, אז החוק שמונע
מי שיש לו כתב אישום, להיות במצב שממליצים עליו שהכנסת רוצה שהוא יהיה ראש ממשלה, הוא לא סתם עיוות רצון הבוחר. זה דבר קטן, זה הרבה יותר חמור. זה הופך את היועץ המשפטי לממשלה, שגם כך זה התפקיד שאין לו אח ורע בעולם, למי שעושה מה שהוא רוצה. כל אחד הוא יכול לחסל אותו. כתב אישום על כלום, כמו שפה הגישו, על דברים בטלים, בלי ראיות, הוא מחסל. כל אדם פוליטי שרצה לקדם רפורמה, שלא נוחה להגמוניה המשפטית, הוא יחוסל בו ביום. זה לא יאמן. זה פשוט ותמלא הארץ חמאס שימוש בחוק כדי לעשות רע. אתה משתמש כביכול במשפט? מקום המשפט? מקום המשפט שם הרי. ובמקרה הזה תמלא הארץ חמאס, תרתי משמע. כן. ואני חייב לומר לך גם הדבר הזה שרעייתו בפריים טיים בטלוויזיה שממומנת מכיסי האזרחים, מחלקת ציונים לנתניהו, שכל אחד יודע שזה היריב שרוצה לחזור חזרה להיות ראש ממשלה, זה הדבר שעוד לא ראינו פה. המושג ניגוד עניינים תקשורתי כבר לא מספיק כדי להגדיר את המציאות הזאת. כן, טוב, נותרה לנו דקה, ומה לעשות, צריך לזכור ולא להתרגל לדברים האלה. אגב, יש את התחרות לכל מי שמוצא את נפתלי. כן, את מנדלבי. זה בכלל אפשר למצוא אותו, מעין אחוז חסימה, אבל מתחבא באוטו. אבל חברים, מי שמוצא בעיתוני שבת בציורים את מנדלבליט, שמתחבא, יש, מה ניתן מתנה לשבת? זה? איזה דבר תורה, מערב דרוב. אולי קילו גרונות עודו. לבישול. מחזיקים אותם בגרון. הזיה. הזיה לגמרי. הרב דרור אריה, תודה רבה. תודה רבה. אני אומר, אופטימיות. בסוף זה ייפול. השקר הזה לא יחזיק מעמד. עודו יוסף פוקס, תודה רבה. לא תודה רבה לשניכם. ממש לא. ביי ביי. אני לא אאפשר ליאיר לפיד להיות ראש ממשלה גם לא ברוטציה. ואתה צריך להתחייב שאתה לא תקים ממשלה על קולותיו של מנסור עבאס מהתנועה האסלאמית. אני אחתום, אני אשאיר פה את המסמך לחתימה שלך. מה אתם עושים? אתם השתגעתם? תתפסו את עצמכם בידיים, תבינו שיש לנו עם שהולך ומת.